מה אתם אומרים? טריפלקס? אולי... בידודית, 464. אולי. ובכלל... 424. היום נדבר על זכוכיות אלומיניום. מתחילי. איפה אתם אנשים? איפה אתם? מה שלומכם? כאן תומר חנריך, למטר בונים בית. ברוכים הבאים לסרטון היומי שלנו, והיום אנחנו הולכים לדבר על זכוכיות אלומיניום. אתם מקבלים תוכניות מהאדריכל, אתם מקבלים אותם עם טריפלקס בידודית, כהגדרה. אבל מה זה אומר? טריפלקס זה 3 פלוס 3, 4 פלוס 4, האם בכלל 5 או 5? מה זה בידודית? 4, 6, 4, 4, 10, 4, 6, 10, 6, האם הפרופיל שלכם תומך בזכוכית הזאת? מה עם המונוסים של רוחות? בקיצור, יש כל כך הרבה זכוכיות. כפי שאתם רואים פה, תראו כמה זכוכיות יש. זכוכית בידודית, שקופה 464, בידודית חלבית, זכוכית בידודית חלבית מחוסמת, אנטיסן, צ'ינצ'ילה, רפלקטיבית, מחוסמת צד אחד. קיצור, אתם רואים שכל זכוכית, כמובן, יש לה את המחיר שלה, זה מחיר מתוכנה שאני עורך בה תקציבים למשפחות כמוכם, תקציבי אלומיניום, כדי להגיע מוכנים לקבלני אלומיניום, כי אם תגיעו רק עם התוכנית האדריכלית, ולא תגדירו את סוג הזכוכית, אז תקבלו את הסטנדרט, ומה זה הסטנדרט? זה 464 שקופה, רגילה, או 3 פלוס 3 טריפלקס, מבחינת הקבלנים זה הכי פשוט, הכי קל, אבל אתם צריכים להתבסס על הבית שלכם. האם מתאים הזכוכית, מתאים הטרמית, האם יש הפרשת טמפרטורה? בהפרשת טמפרטורה חשוב לשים זכוכיות בידודיות, כדי לבטל את העיבוי של הזכוכית. אגב, נחתכתי עם הזכוכיות שראיתם עכשיו, אבל לא נורא, מה לא עושים בשבילכם? אז בגדול אתם צריכים להגדיר לקבלנים, וזה נקרא מפרט, איזה זכוכית שמים לכם, כי אתם יכולים לקבל כמה הצעות מחיר מכמה קבלנים על תוכנית האלומיניום שלכם, ובעצם יש שוני. אולי הקבלן היותר יקר עשה לכם זכוכיות יותר רבות, זיגוג יותר טוב, מחוסם, בידודית עם מרווח אוויר יותר גדול. וגם צריך להבין שלא כל פרופיל תומך בכל מרווח אוויר. ישנם פרופילים כמו 1700, 4300, שהמרווח אוויר הוא מקסימום 14 מילימטר. או סך הכל הזיגוג 14 מילימטר. זאת אומרת, אפשר לשים 4, 6, 4 מקסימום. ויש פרופילים שתומכים הרבה יותר. שמתי לכם בתיאור הסרטון למטה טבלה שתעזור לכם, ותראו איזה פרופילים תומכים במה, טבלה של כליל. כדי שתדעו לבקש. אז מה שחשוב לומר לכם בסוף, שתשימו לב מה אתם מקבלים. אם אתם רוצים טרמי, אז כמובן תשקיעו בבידוד, בזכוכית בידודית טובה עם מרווח אוויר טוב, או 6, 10, 6, 6, 10, 12, 6. יש כל כך הרבה אופציות של זכוכיות. אפשר גם לשים גם טריפלקס, 3 פלוס 3, ואז בידודית, זיגוג כפול מה שנקרא, שייתן לכם גם טרמיקה וגם אקוסטיקה. אפשר לשים זכוכיות שהן בעובי משתנה, זאת אומרת טריפלקס 3 פלוס 4 או 4 פלוס 5, כנ"ל גם לגבי בידודית. בידודית בעצם מונעת את העיבוי שיש לכם, שאתם רואים את ההזעה, את המים על החלונות, ולכן עושים בידודית כדי לבודד יותר טוב, ואז גם נמנע העיבוי הזה. אבל כן חשוב שתדעו לגשת לבעלי המקצוע, לקבלני אלומיניום, עם מפרט נכון, של זכוכיות נכונות שיתאימו לכם, מתאימים לאופי הבית שלכם ולאזור שבו אתם נמצאים. כי לשים 464 סטנדרט זה הכי קל, כי בסוף האדריכל מגדיר בידודית. אבל כפי שאתם ראיתם פה במה שהראיתי לכם, מבחינת מה אפשר למכור, יש כל כך הרבה סוגים של זכוכיות, אז חשוב שתגדירו נכון. כל זכוכית כמובן יש את העלות שלה, וכמובן זה משפיע על סך הכל העלות של האלומיניום שלכם בבית, אבל אפשר לומר שהעלות היא לא כזאת מטורפת. אנחנו נבקר היום בבית, אצל כפיר, במרכז, שמבחינתו הוא שילב שם עשה כמה סוגי זכוכיות, הוא גר בסביבה רועשת, הוא שילב גם בידודית, גם טריפלקס, היה לו חשוב לקבל גם את הטרמי וגם את האקוסטי, אז הוא הוסיף כסף בעצם
על התוכנית הלומינים שלו, מבחינתו זה היה שווה את זה, עוד כמה אלפי שקלים, בשביל זיגוג הרבה יותר טוב. אז אתם תעשו את החשבון שלכם, אם האדריכל מגדיר לכם בידודית או טריפלקס, תוודאו מה זה אומר. תראו סרטונים קודמים שלי לגבי שכבת ה-PVB בתוך הטריפלקס, איזה עובי, 0.36, 0.72, יש 1.56, וגם זה נותן אקוסטיקה משופרת. אז תשימו לב, כשאתם ניגשים לקבלני אלומיניום, תשוו תפוח לתפוח, איזה זיגוג אתם מקבלים, כי זה חלק מהמערכת, וחלק מחלונות אלומיניום שלכם, אז שלא יעבדו עליכם חברים, אם יש לכם שאלות, כמובן, כאן, בתגובות, אתם מוזמנים לשלוח לי שאלות, נעזור לכם בשמחה, ומי שעדיין לא עשה תקציב, מוזמן אלינו לבונים בית כדי שנכין אותו כמו שצריך לבעלי המקצוע, אם זה לקבלן השלד, קבלן מפתח וקבלני אלומיניום כמובן, עם מפרט ותקציב מסודר וסגור. זה עבורכם, תדעו לעשות את המסעים ומתנים הרבה יותר אפקטיביים, מה שיחסוך לכם כסף. כמובן, אם עדיין לא נרשמתם בערוץ היוטיוב, תחסו פה על הבעמון כדי שתקבלו את החיבורים לסרטונים שלנו. זהו חברים, בואו ניפגש עם כפיר. יהיה כיף, טלפון של כפיר גם יופיע בתיאור הסרטון, תוכלו לדבר איתו, למי שרוצה, יאללה אנשים, אוהב אתכם. מתחילים. איפה אתם אנשים, איפה אתם, אנחנו עם כפיר, חבר קהילה שלנו, כפיר מה קורה? שלום לכולם, הכל מצוין. יופי, אני רוצה לדבר עם המזכוכיות, כפיר. כן. יש לך בית 350 מטר, משהו כזה? 300. ארבע קומות? מתי חשוב לך מאוד מאוד הקטע של הזכוכיות פה? נכון, יש לנו פה בית ספר, סביבה עם המון רעש, נכון? כן, יש פה גם עניין של מטוסים באזור, חשוב מאוד מבחינה גם אקוסטית, גם היה חשוב לי טרמית. אז רציתי למצוא באמת פתרון שיהיה הטוב ביותר. אחרי ההמלצות שקיבלתי, מה שהחלטנו ללכת על כיוון של גם זכוכית בידודית, שהיא תהיה מורכבת מזכוכית שהיא גם אחת מחוסמת ועוד זכוכית טריפלקס, כדי שהבידוד האקוסטי גם יהיה טוב יותר. הבנתי. זאת אומרת, פה, אנחנו ליד הויטרינה של הסלון שלך? אז כן, אז מבחינת הזכוכיות פה בחוץ, יש לנו מחוסם. יש לנו זכוכית מחוסמת חיצונית. אוקיי. יש לנו מרווח בין הזכוכיות מאוד גדול. 20 פלוס. כן, 24, משהו כזה, משהו... אז יש לנו פה זכוכית מחוסמת, פה טריפלקס. כן. ועד שאנחנו מקבלים פה גם בידוד מאוד טוב, גם אקוסטי וגם טרמי. ובנוסף, היה לי חשוב גם בזכוכיות שהן ללא טריס, שאני אוכל לקבל פרטיות. אבל בגלל שכל הבית הוא בית שהוא בגוונים אפורים, לא רציתי זכוכית חלבית, אז עשיתי זכוכית שהיא מיוחדת. אוקיי. זכוכית שהיא מצד אחד היא אפורה, אבל לא רואים פנימה, יש פרטיות טובה. הבנתי. שילבת כמה וכמה זכוכיות פה בבית? גם בידודית, יחד עם מחוסם, יחד עם טריפלקס. כן, כל חלון בהתאם למה שצריך, אבל אלה העקרונות בגדול. גם זכוכיות שהן מבודדות טוב אקוסטית וטרמית, ושילוב כזה גם של טריפלקס וגם של מחוסמת, וגם בחלונות אלה שהם ללא טריס, חלונות שהם אפורים, אטומים. הבנתי, וכמה בעצם הוספת להצעת מחיר המקורית שלקחת בהתחלה לזכוכיות רגילות? הייתה זו תוספת, כי שילבת פה... כן, אני לא התחלתי בזה הצעה זולה וזה, אז אני לא יודע בדיוק להגיד את ההפרש, אבל יש הפרש. יש הפרש. מה שאני יכול להגיד, שאני עבדתי מול טריסי שולמית, שהם ספק שאני מאוד מאוד ממליץ עליהם, שהם נתנו לי מחירים מאוד מאוד עוגנים, למרות המפרט המטורף הזה, באמת הם היו בסדר לאורך כל הדרך. סתם סדר גודל אנשים, רק שתדעו, זכוכית בידודית רגילה עולה בערך 110 שקל, 120 שקל. זכוכיות, כשמתקרבים למחוסם וזכוכיות מיוחדות, דבר קופץ ל-250, 350 בצפונה. יש תוספת, אבל לדעתי שווה את זה. כן, זה לכל החיים. אם מי שיש לו במיוחד סביבה רועשת או אוהב את השקט שלו, מי שחשוב לו מבחינה גם טרמית, כל היום לא להיות עם הסגנים,
למרות שפה השקענו גם בחימום. לא פה, זה בית, מושקע. כן, אבל רוצים בסך הכל בידוד טוב, וזה חשוב. וגם מבחינה אסתטית, גם הפרופילים עצמם, גם כמו שאמרתי, הזכוכיות שהן לא יהיו חלביות לבנות שפתאום לא מתאים לבית. כן. אז כן, חשוב, זה משהו שעושים פעם אחת, חשוב לדעתי להשקיע בו. אחלה בית, כפיר, אוטוטו כניסה, תתעודד. תודה. תודה רבה. תהיה בהצלחה לכולם. תודה.